student of Kuratma Vedal Fekar, from Kazan Free Lakadil, who shared the Professor Yaakov Bornstein, Dr. Ilan Pansur. והיום אני הולך לדבר על קשר הדו-כיווני והמורכב בין מחלות idiopathic pain לבין mood disorder. אז כשמדברים על בין, אנחנו מדברים על מצב פיזיולוגי מורכב, שבו יש כמה סוגים של כאב ושיש להם מכניזם שונה. החלוקה הבסיסית היא לפי זמן, למשך חוויית הכאב, אם זה מעל 3 חודשים, אז זה הופך להיות כאב כרוני. בתוך הכאב הכרוני יש עוד חלוקה. לפי מקור הכאב, למשל כאן, לדוגמה, בנוירופתיק פיין, מקור הכאב הוא פגיעה במערכת העצבים, או הסנטרלית או הפריפריאלית. כל זאת, למרות כל הקטגוריות האלה וההגדרות שמנסים לייצר ולהגדיר מחלות של כאב, יש קושי בלהגדיר מחלות של אידיופתיק פיין. מה זה אידיופתיק פיין? מחלות כאב ללא גורם ידוע, אי אפשר לזהות את הגורם. כך אנשים וחולים מדווחים על כאב. שים את זה מאחור. תגיע המתקים. של אידיופתיק פיין שאין להם גורם. לדוגמה, מיליאם, איזה מחלות אנחנו מדברים, פיברומיאלגיה, פרובוק ולבודיניה, כאבי מפרקים ומיגרנה. במקרה שלנו, המעבדה שלי מתמחה בחקירת פרובוק ולבודיניה, לפי איגוד העולמי של מחלות הוולווה, הגדיר אותה כמחלת של כאב כרוני בוולווה שנמשך ל3 חודשים, ולא סיבה שאפשר לזהות אותה. אז לפני שהמחלה הזאת קיבלה את ההגדרה שירה כמחלת כאב, חלק מהאנשים נטו להגדיר אותה כמחלה פסיכולוגית או מחלה פסיכיאטרית. בתסריט הבא, אישה מגיעה לרופא ואומרת לו, אני מרגישה כאב כרוני בזמן קיומי יחסי מין בוולווה. אז הרופא הפנה אותה לפסיכולוג או פסיכיאטר בטענה שזה חוויית ילדות או קונפליקט או היסטריה או סטרס שהיא חובה. הנה כמה דוגמאות מנשים שעברו את האבחון הלקוי. השכיחות של פרובוק ולבודיניה היא בין 8-25% בנשים בכל הגילאים. נשים שיש להן פרובוק ולבודיניה מדווחות על כאב יתר וכאב בפתח הנרתיק. אפשר לראות באזור מאוד ממוקד קל. בנוסף לזה, הסובלות מדווחות על סימפטומים של דיכאון, חרדה, ירידה בסקשואל דזייר ואפילו אחוז גירושים מאוד גדול, מאוד גבוה בקרב החולות. המחלה עצמה היא מחלה מולטי-פקטוריאלית, יש הרבה גורמים שמביאים ותורמים להתפתחות המחלה. יש גורמים גנטיים, גורמים גם דלקתיים. בנוסף, אנחנו במעבדה בשנה האחרונה גילינו שיש קשר בין התפתחות המחלה לבין המיקרוביום שנמצא בוולווה. צריך לקחת את הדברים האלה קצת במרח ופלפל, כי אין גורם דטרמיניסטי שגורם להתפתחות המחלה, יש אינטראקציה בין הגורמים האלה. בכל זאת, במשך 20 שנה האחרונות יש קשר, יש ממצא אחד שחוזר על עצמו, והוא שנשים שיש להם פרובוק ולבודיניה או שדיווחו פרובוק ולבודיניה חוו יותר הידבקות בפטריה בוולווה. הממצא הזה הניע את התיאוריה של הדלקת ההתחלתית. לפי התיאוריה הזאת, יש לנו הידבקות בפטריה שגורמת לדלקת, ואם זה חוזר על עצמו בשכיחות גבוהה, זה גורם להתפתחות המחלה. אז המטרה של העבודה שלנו הייתה לחקור את המנגנון הזה, או לבדוק האם באמת פטריה או דלקת חוזרת במודל חיה גורמת להתפתחות כאב כרוני בוולווה. אז הבינו חיות, מדדנו להם רגישות בוולווה באמצעות קונפריי דיווייס, מפעילים לחץ מכני, אנחנו מודדים את הסף הרגישות. אחר כך חילקנו את החיות לשתי קבוצות, זימוס וסליים. קבוצת הזימוס או קבוצת הסליים הזרקנו לאזור הוולווה 3 פעמים בסך הכל, 7 ימים בין כל הזרקה. זימוס הוא גורם לתגובה דלקתית משום שהוא המעטפת של שמרים. במהלך ההזרקות, גם לאחר מכן, מדדנו את הרגישות על מנת לראות איך סף הכאב בקרב החריות בוולווה משתנה. לאחר ההזרקה השלישית מדדנו לאורך 5 חודשים על מנת להבטיח שזה כן כאב כרוני, לא יומיים, לא 3, לא שבוע ולא 2, 5 חודשים.
בסוף הניסוי ביצענו מבחני התנהגות של Elevated Plus Maze ב-Open Field על מנת לבדוק את הפן הפסיכולוגי. בואו נעבור לתוצאות. כאן אנחנו רואים באדום רגישות יתר, גרף של רגישות יתר, באדום אנחנו רואים את הקבוצה שזרקנו לזינוס על הוולווה, ובכחול את הקבוצת הביקורת שזרקנו סלעי. אנחנו רואים כאן שיש לנו התפתחות של כאב כרוני אחרי שלוש הזרקות של זימוסנט במודל חיה. הממצא הזה מצביע שכן, דלקת גורמת לוולפר פייפר סנסיטיביטי, אבל עדיין המנגרון המונקולרי, אנחנו צריכים לחקור אותו, וכן אני אציג את זה בהמשך. לפן עוד יותר חשוב שהוא הפן הפסיכולוגי, אז בסוף הניסוי רצינו להעריך ולמדוד את החרדה ואת הלוקומוטור אקטיביטי של החיות, אז התחלנו ב-Elevated Plus Maze, אם החיה מרגישה יותר בחרדה, היא תמלא ב-Closed Arms ולא ב-Open Arms. בגרף A כאן אנחנו רואים באדום קבוצת הזימוסן, שהן מבלות יותר זמן, מבלות יותר זמן ב-Closed Arms ופחות ב-Open Arms בהשוואה לקבוצת הקונטרול, וזה מעיד על התנהגות חרדתית בקרב הקבוצה שקיבלה זימוסן וכואב לה. חישוב יותר מורכב שלוקח בחשבון את הכניסות לזרועות ואת הזמן הגילוי נותן לנו תמונה יותר מדויקת לגבי מדד החרדה, ואכן אנחנו רואים שקבוצת הזימוסן היא כן מביאה התנהגות חרדתית יותר. אותו פאטרן התנהגותי אפשר לראות באופן פילד, שהחיות שכואב להן נמנעו מלהיכנס לסנטר של הארנה ונצמדו יותר לקירות, מה שמראה כאן ב-Time Spent Center, שהם כן מראים איזושהי התנהגות חרדתית, אבל אני צריך להדגיש שמחשבים את הנסיעה בסנטר וגם בפריפריה, בכל הארנה, אנחנו רואים שהנסיעה הוא שווה בין קבוצת הקונטרול לקבוצה שכואב להם, וזה מאוד חשוב. למה? בגלל שאנחנו כאן מראים שיש פגיעה פסיכולוגית ולא פגיעה בלוקומוטור אקטיביטי. אנחנו לא פגענו בפעילות, רק הפגיעה התפתעה במדד הפסיכולוגי. עוד יותר חישוב של כל המדדים בשני המבחנים האלה, זה הכניסות, זמן הבילוי וזמן נסיעה והמהירות, מקבלים מדד יותר אמין לתמונה יותר בהירה, שבו אנחנו מחשבים את האמושנה, מדד החרדה של החיות. אנחנו רואים שקבוצת הזימוסן מראה ירידה מאוד משמעותית ופגיעה ביכולת הרגשית שלהם. אבל עדיין אנחנו מדברים על רמת הקבוצה. אני לא אראה לכם כאן שבאמת שחיות שכואב להן, ייתכן שהחיות שכאב להן פחות הן מראות חרדה, אבל שביצענו את הקשריות או מבחן הקשר בין הירידה בסף הכאב של החיות ביחס לבייסליין, כאן אתם רואים, לבין המדד החרדה, אנחנו רואים שיש לנו קשר מובהק, כך שכל שהחיה כאב לה יותר, ירגישה בחרדה יותר. הצבע הוא, המדד הזה הוא הנקזיית אינדקס שנלקח מה-Elevated Plus Maze. הצבע מסמן או מייצג את הזמן בילוי בזרוע הפתוח, גודל העיגול מייצג את האחוז של הכניסות לזרוע הפתוח. תמונת ראי כאן אנחנו רואים באמושנליטי שהיא גם חושב בשני המבחנים. עד כאן אנחנו רואים כל ההתנהגות. אנחנו עכשיו נעבור לפן האהוב הליבי שהוא הפן המונקולרי. אז אצל נשים יופציות שנלקחו מנשים שיש להן פרובוק ולבודיניה, אנחנו מצאנו שיש הייבר אינרוויישן, ריבוי של עצבים של תושבים בתוך הוולווה, מה שאנחנו משערים שזה הסיבה שנשים כאלה מפתחות כאב. אז אמרנו טוב, סוף הניסוי, קרבנו את החיות, הוצאנו את הוולווה, ועכשיו הצבענו ב-PGP 9.5, שהוא צבעה מיוחד ל-C-Fibers, ואנחנו רואים בקבוצת הזימוסן שיש לנו ריבוי ונרף ספראוטינג בקרב חיות שקיבלו זימוסן לעומת חיות שקיבלו סליין. זה מצוין, יפה, אבל מה הם השינויים במערכת העצבים המרכזית? אם יתרחש משהו בפריפריה, אז רוב הסיכויים, מה זה לא עושה? לכן יקרה לי שינוי בתוך המערכת המרכזית. אז אמרנו טוב, אז אנחנו הולכים לבחון רמת הטרנסקריפשן לבל בתוך עמוד השדרה, ובמיוחד בתוך הסקרל נרף, שהוא אחראי על אזור הווגינה. כאן אנחנו רואים את החלק הפרפרי וכאן החלק של הסקרלי, וביטוי הגנם מראה על שינוי ארוך טווח בביטוי גנם שאחראים על פוטנציאל פעולה כמו הנאב צ'אנל 1816 ו-17, תעלות כאב TRPV1 ו-TRPA1,
ועוד סימנים דלקתיים שמתרחשים בעמוד השדרה. הממצאים האלה מצביעים שהמחלה עצמה היא לא רק שינוי ברמת הפריפריה, אלא יש שינוי או מנגנון עצבי שנמצא ברמת עמוד השדרה ואפילו במוח. עד כאן אני מראה שהמחלה היא כן מחלה פיזיולוגית, לא סטרס ולא היסטריה כפי שאחרים טענו. חלק מהתוצאות שלנו פורסמו וחלק בתהליך פרסום, אבל אני לוקח אתכם שנה אחורה שפרסמנו את המאמר הזה. אז בתהליך השיפוט, זה תמיד הסופר השני, אני לא יודע למה, טען או לטענתו, כל מה שאנחנו מייצגים שדלקת גורמת להתפתחות המחלה, היא לא מייצגת את הקליניקה סינריו האופטימלי. לטענתו, נשים שיש להן פלבודיניה או שמתפתחת להן פלבודיניה, יש להן סטרס, עוברות טראומה בילדות, ואפילו צטט כל מיני מאמרים שנשים שהן מפתחות פלבודיניה עברו טראומה, סקשואל טראומה בילדות. בכל זאת, שאלתי אותו, נתתי לו תשובה, אם כבודו יכול לספק לי קליניקל סינריו או אופטיקל, קליניקל סינריו שהוא אופטימלי להתפתחות הוולבדיניה, והתשובה היא כמובן שאין. אבל אני צריך להדות לסוכר, כי הוא נתן לנו, דחף אותנו לחשוב באופן יותר אליגנטי. דחף אותנו לחשוב באופן יותר אליגנטי, ואז ערכנו את הניסוי הבא, שבו ערכנו את הניסוי הבא, אז לקחנו חיות והמצאנו את הגלגל מחדש. אמרנו טוב, אנחנו כאן לא מייצרים כאב ומודדים חרדה, אנחנו מכניסים את החיות לחרדה, ואחר שמודדים את החרדה ומבטיחים שהכל תקין, אז בואו נאתגר אותם בסינגל שוט של דלקת. לא שלוש הזרקות, אלא פעם אחת. אז הבאנו את החיות, מדד להם נגישות יתר בוולווה, חילקנו שתי קבוצות, קבוצה שעברה כרוניק אנפרוטקטבל סטרס במשך 14 יום, קבוצת הקונטרול ישבה בתוך הכלובים, לא קרה לה שום דבר. ביום ה-15 מדדנו את הרגישות יתר, ולאחר מכן גם מבחני התנהגות על מנת להראות שישרנו כן סטרס בחיות וחרדה. השלב הבא, חלק מקבוצת כרוניק אנפרוטקטבל סטרס, הזרקנו פעם אחת את הזימוס. לא שלושה פעמים, רק פעם אחת, ומדדנו כל שבוע את הרגישות המכנית בוולווה. והתוצאות כאן אנחנו רואים שסטרס גורם באופן מינורי, לא חזק, אין לי שום ירידה משמעותית ולא לאורך הזמן, יש ירידה מינורית עד 8% ברגישות המכנית של הוולווה בקבוצה של כרוניק אנפרוטקטבל סטרס, שהיא בצבע אדום. אבל כשהזרקנו זימוסן, שהוא מעורר דלקת, רק פעם אחת לוולווה, בקבוצה שלא עברה סטרס, זה בכחול, אנחנו רואים שאחרי 15 יום מהדלקת היא מתוששת, החיה חוזרת לרמת הנורמה, היא לא מרגישה עוד בכאב. אבל בקבוצה שעברה סטרס וכן אתגרנו, אנחנו רואים שירידה יותר חזקה, וגם היא נמשכת לאורך הזמן, ואפילו אחרי 40 יום מהדלקת עדיין יש לה רגישות יתר בוולווה. קצת לא הפתיע אתכם שהן מרגישות יותר בחרדה ופחות פעילות אחריות שעברו סטרס וגם דלקת, ובנוסף הן מראות ירידה באנודיניה במבחן הסוכרז פרפרנס. אז לסיכום, אנחנו כאן מראים שדלקת חוזרת במודל חיה מגיעה להתפתחות כאב כרוני בוולווה שנמשך לאורך 5 חודשים ממועד ההזרקה האחרון. ההתפתחות של המחלה מאופיינת ב-hyper-innervation, בשינויים ברמת עמוד השדרה ובמערכת העצבים המרכזית. ואנחנו רואים בנוסף שכרוניק וולפופן יכול לעורר חרדה במודל שלנו, אבל אם החיה יש לה חרדה ויש לה סימפטומים של דיכאון, ואני מכניס אותה לאתגר דלקתי, אני אקרא לזה חלש, היא תפתח לאורך הזמן, אנחנו מדברים עד 40 יום, אבל אנחנו עדיין, האקספירמנט הזה ongoing, מותכן שזה יגיע ל-60 או 70 או 80 יום, עדיין אנחנו בודקים את זה, אבל במצב חרדה, אם אתגר את החיה, אז יש לה רגישות יתר בהשוואה לחיה שלו עברה סטרס. אז זה המודל שלנו, אני לא אמור לעבור לחזור זמן, אבל תודה להקשבה ותודה ל... חבריי ולמנחה שלי שהגיעו היום. תודה.